אוקיי, יש לנו כאן שאלה מבחינה של בגרות מ-2022, שאלה מספר 7. בואו רגע נתמקד שנייה אחת בסרטוט ונראה גם את הנתונים. אוקיי? אז כולנו רואים שיש לנו ודאי איזה עומס בחיבור? משולש. אז זה כוכב. זה משולש. אני רוצה לך, אבל מוקלט. זה מהגידה. אבותיי, תכירו בווידאו, אתם לא רואים אותו, אופיר, נחיאות כפיים. מעולה, מעולה. נכנס לפנטיון של המטומטמים. מצוין. עכשיו, אם יש לנו משולש, אוקיי, אז אני צריך לעבוד לפי הנוסחאות האלה. עד פה טוב? עוד לפני שאני קורא את הנתונים. מה כתוב פה? 16 אום? אני אוטומטית מה רואה פה? J10. אין הוא מצפה שאני אעשה פה פיתגורס. אין לי כוח. הנה, אני אעשה אוטומטית. Z קו שווה ל-16 פלוס J10. כמה זה שווה בבקשה? 18,867. תודה רבה. יש לי את הגודל של Z ויש לי את הזווית שאני הולך להשתמש בה הרבה. עד לפה טוב? תודה רבה. מה עוד אני רואה? מי שאל אותי, זרם קווי מי זה? הנה, כתוב פה ILA. I זה I-Line. L מהמילה line. זרם קווי ב-A. ב-B. ב-C. מופעי, פאזי, זה פה. זה פה, זה הזרם בכל צלע שכזאת. עד פה טוב? כן. עכשיו, בלי להיות ראש בקיר, מה כתוב פה? כן, מה הקשר במשולש? בסדר? יש לי עוד נתונים פה? לא. בואו נראה מה הוא אומר. אוקיי. ביום לשאלה 7, נתונה רשת מופעית, תלת מופעית, נותן לי תדירות, לא יודע אם אני צריך את זה, אבל בסדר. הוא מבקש בטח אומגה. ומה הוא אומר לי? מה זה 400 וולט? זה ה-UL. כולם מבינים שזה זה? כן. UAB, UCA, UBC, זה בעצם UL. כולם מבינים את זה? בואו נכתוב. UL. נתן לך אותו הערך הכל? חייב. זה רשת? סימטרית, אחרת אוי ואבוי לי. אם זה לא שווה, תוציא את המחשבון המיוחד, נעשה פה מתחי צמתים או זירי חוגים. עזוב, לא אצלנו. לא, אם נקבל במבחן, אתה לא תקבל. אז זה גם היו פאזה שלך. אם תקבל, אל תיגע, זה לא שווה את העבודה. אז גם היו פאזה. אתה יודע לפתור, אבל לא שווה. עכשיו תראה איזה חמוד, תראו איזה חמודים בבגרות. תראו מה גדבו פה. Z שווה 16 פלוס J10, אני אפילו גם זה נתן להם. ואם גם לא קלטו, תראו מה כתב. UAB הוא אומר לך, אולי אתה לא מבין שזה מתח קווי, אז הוא כתב גם ונתן את הזוויות. אני לא צריך את זה, זה סתם מיותר. גם היו פאזה. יודע איזה לבד. אוקיי, ואתה צודק, במשולש, UL ו-U פאזי, זה אותו דבר. אוקיי. א', מבחינת פתרון של תרגילים, משולש יותר קל, לא? מבחינת פתרון של תרגילים, משולש יותר קל, לא? מה שנוח לך. מה זה משנה, אני מסתכל רק על גדלים, הנה, תסתכל. א', חשבו את הזרם הקווי ואת הזרם המופעי, יעני IL ו-I פאז. אוקיי, לא מפתיע, הנה, סעיף א'. במשולש אני קודם כל מוצא את I פאזי. למה? כי אני עושה חוק אומי, תסתכלו. אני יודע מה המתח על הפאזה. מתח חלקי כל ה-Z, מה ייתן לי? זרם. את הזרם פה. ברגע שאני יודע את I פאזי, כפול שורש 3 נותן לי את IL. זהו. אז הנה. I פאזי שווה ל... מה אני כותב פה למעלה? 400. U פאזי, ואם השם אני ארחם אני אכתוב UL, זה אותו דבר, במשולש זה אותו דבר, לא להתרגש, מה לא משנה, נכתוב U פאזי חלקי Z, זה 400 חלקי 18.867, כמה זה? 21.2 אמפר, זה I פאזי, 400 בלי זווית, בלי זווית. אתה רואה יש פה קווים? אני מקפיא כל השנה. עכשיו מה הוא רוצה? IL
אין בעיה. קח את התוצאה, תכפיל בשורש 3, ונגמר הסיפור. שורש 3 כפול 21.2. כמה? 36.72. 72? 1. עד לפה טוב? יש לי כבר כמה נקודות? 6 נקודות. סעיף ב', חשבו את גורם ההספק. קוסינוס פי. של איזה זווית? 32. יש לי זה כבר, הוא עושה צחוק. רגע, מבקש ממך גם הספק ממשי ומשולש הספקים בסעיפים. חכה, הנה, חכה. אז הנה, קוסינוס פי, שיש לי זה כבר מהזר, קוסינוס 32, כמה זה? 0.848. שנה הבאה, אגב, אתם תלמדו שכותבים ליד הקוסינוס, ליד המקדם הספק, או גורם הספק, איזה אופי זה, מאיזה זווית זה הגיע, זווית חיובית, זווית שלילית, אם זה אופי השראותי או קיבולי. עכשיו יש כותבים את זה בעברית. אני אומר אתכם את הכתיבה המקצועית, אם זה השראותי, זה מתחיל באנגלית אינדקטיב, שראותי. ואם זה קיבולי, זה מתחיל ב-C. אז אם אני כותב ככה, כבר בסוגריים I, מה זה אומר? זה מקדם הספק, וזה אופי השראותי. הוא לא ביקש את זה, אבל בשבילכם אני מלמד. אוקיי? ג' זה בדיחה עכשיו. מה הוא אומר? תן לי את P, תן לי את Q, ותן לי את S. חשב את S. וכמובן, הסעיף לבודק החפר. לא בעיה. סרטט לי את המשולש, אוקיי? מה אני עושה? סגלו טוב. ג' S שווה שורש 3. IL, יש לי. הוא סינג'ר אותי למצוא אותו. UL, יש לי. וזווית. זה כבר עם הקומבינה שלי. הזווית שיש לי, מי זאת? 32 מעלות. בואו נציג את המספרים. זה שורש 3 כפול 30. עכשיו חבר'ה, זהירות שאתם מקלידים במחשבון, מה הרבה אנשים טועים? שימו לב, תצטרכו רגע עליי. הם עושים שורש 3. שורש ממשיך. ואנחנו לא יוצאים החוצה, ואז מה קורה? הכל נכנס תחת השורש, דיר בלפום, תיזהרו מזה. תתרחל, תעשה כיף. מה תעשו? מה תעשו? אפשר לעשות את הפטנט הבא. תעשו את השורש בסוף. או, בסוף, בדיוק. אז אני כותב, כי ככה זה מופיע בנוסחאון. אבל למשל, הנה, אני אראה לכם איך אני כותב במחשבון. 36.721 כפול 400 בזווית 32 בזווית 32 כפול, לא לשכוח, עכשיו כבר לא תטעה, שורש 3, פה כבר סיימתי את הדרגים, אז כבר אין מה להסתבר. אני מכניס, עכשיו תתנו לי עוד פעם, קרטזי ופולארי. 21,575 רגע, לאט לאט, כמה? 21,575 נקודה... עזוב, מספיק. J13481.7. למה זה ככה גדול, אבי? עשה למה? מה אתה רוצה? זה מספגים גדולים. רגע, איזה זרם יש לך? מה רצית? זה תלת פאזי, מה? זה בסדר. התרגל עלו של תלת פאזי, כפרה. רגע. מה אתה אומר? ואני צריך גם את הפולארי. 25,000. פשוט חבר שאל פה. קילו וולט. חבר שואל למה זה הספגים גדולים. מה בעצם קיבלתי? הנה P, Q, הנה Q, והנה S. הוא אומר, אדוני, לא יודע, אתה לא יודע לכתוב. צייר, צייר לי את זה. אוקיי, נעשה לו משולש. נעשה את זה בצבע אדום. אומר לי, לך 21 צעדים. עלה למעלה 13 ומשהו צעדים. סגור את המשולש. זה P שווה 21.575. קילוואט. יש לך Q שווה 13.481 קילו ור. סליחה שזה כזה מקושקש. פה יש לי S שווה 25.441 קילו וולט אמפר.
והזווית? 32 מעלה. יש קבלים בדלת פאזי? פיניטו. יש קבלים בדלת פאזי? בטח. כי יהיו קבלים, זה לא בחומר לימודים שלנו. יש, לא למדת את זה ב-AC רגיל, אז בטח שלא תקבל בדלת פאזי. יש דבר שקוראים לו שיפור קוסינוספי. זה זווית יותר מדי גדולה, לא טוב. ואז בשביל להקטין את הזווית, אתה תחבר קבלים. זה כבר חומר של שנה הבאה. זה לא כזה חומר קשה, כן? אבל אנחנו כרגע מתמקדים ביסוד. שהמורה ידבר לך תלת פאזי, אתה לא תהיה תלוש. אבי. אתה מבין מה זה? מתי נדע שהוא רוצה שאני אעביר לו את המעלות? אה? מתי נדע שהוא רוצה שאני אעביר לו מעלות? נגיד על ה... שמה, שצריך להשתמש בזוויות? לא, בזוויות. ברגע שזה משהו שחורג מחוק אום, או מחישובי הספיקים. משהו שזה לא, נותן לך כלל אחר. ברגע שהנוסחה היא, שים לב, רק כפל או חילוק, רק כפל וחילוק, לא צריך זוויות. ברגע שיש לך חיבור או חיסור בתוך הנוסחה, איפה זה? מחלק מתח, מחלק זרם, לעשות דברים במקביל, לעשות מכוכב למשולש, משולש כוכב, יש לך גם חיבור שם, מה אתה חייב לעשות? לעבוד עם זוויות, בסדר? כן, גם ב-S. S, כשאני עושה ככה, זה קומבינה שלי. תעזור.